קוראים לי נורית פלד, אני בלוגרית מזון. יש לי בלוג טעמיים כי טוב שהוא סובב מזון, הוא לא רק מזון. בלוג שאני מעלה יחד עם אורן בקר, הקונדיטור. העיסוק הבלוגאי הוא תחביב שלי, הוא תחביב שמהווה הפגה לשגרה שלי, לשגרת התעסוקה שלי. הוא סובב אוכל, שפים, מסעדות. מה גרם לי להיות בלוגרית מזון? העניין, הסקרנות. אני צורכת הרבה מאוד מסעדות בארץ ובעולם, משתתפת בהרבה מאוד סדנאות בארץ ובעולם, מצלמת אוכל ומסתקרנת מאוד מכל מה שמתחדש בתחום. כלים, חומרים, וזו סיבה מספיק טובה לפתח עניין בבלוג. בלוגר מוביל דעה ומצליח צריך בעצם לפנות ליותר מקהל אחד. יש קהל אחד שהוא הקהל הביתי, אבל יש גם קהל של אנשי מקצוע, של שפים, של בשלנים, של מסעדות, של צלמי אוכל ואמינות. זאת אומרת, לכתוב דברים שאתה יודע, שניכר שאתה יודע על מה אתה מדבר. ניכר שזה לא קופי-פייסט של איזה בריף של יחצן, ואני לא מזלזלת באף יחצן, יש לי הרבה כבוד אליהם. אבל צריך להביא שם את המקום הפרטי האישי, כדי באמת להיות מחובר לקהלים שונים ולהביא את עצמך במקום שבו אתה רוצה לשכנע, ואתה רוצה הרבה קוראים. אני שמה דגש על חדשנות בתפריטים. אני שמה דגש על רכיבים, אני מאוד סקרנית. אם יש איזה משהו חדש או משהו שאני לא מכירה, זה מאוד מסקרן אותי. אם יש משהו שנחשב קלאסיקה, מעניין אותי לדעת איך זה מתבצע בגרסת שף X לעומת שף Y. לאוכל צריך להיות אפיל בעיניי. אם אתה מבשל בבית אז אפיל אחר, אם אתה עושה אותו במסעדה אז אני מצפה לאיזה אפיל אחר. ומהסקרנות הזו הלכתי גם ללמוד צילום מזון, התמחות בצילום מזון אצל כמה צלמים, כדי לפתח זוויות שונות, כי לכל אחד יש את הנישה שלו. אני כותבת גם, אני בוגרת קורס מבוא לכתיבה עיתונאית, כי רציתי לדעת איך לפתח גם לתחום הכתיבה. בין היתר צילום עוזר לפתח איזו תשתית, שהיא תשתית, מה שנקרא נסיבתית ראייתית. רואים. בלוגר מסקר בעצם בא לרוב ביוזמה של יח"צ. נקרא לדגל, בואו תראו, אבל אני מצפה שיופעל איזה שיקול דעת וזה לא יהיה קופי-פייסט של איזה בוליטין בין איקס שורות, אלא בכל זאת יופעל שם גם איזה מסנן של מילים ואיכויות, כי אחרת מה עשינו? וב' זה באמת לשקף, אם יש קהל קוראים נאמן, הוא צריך לקבל את הזווית של הבלוגר ולא את הזווית של היח"צ בלבד. יש איזה סוג של תיווך שצריך להינתן ולעשות בצורה מדויקת. דעתי על זירת הבלוגרים שיש כמות בלתי רגילה שהולכת וגדלה ומתפתחת בסצנה הזו. צצים עוד ועוד בלוגים. אני חושבת שיש קבוצה ענקית, איכותית, שמחויבת מאוד למה שהיא עושה ועושה את זה בצורה מאוד ראויה. זה מקום שצריך אולי לקבל איזשהו מיסוד כמו שיש לעיתונאים. כללים מסוימים חלים עליהם, יש תעודות, יש איזה סטנדרטים שצריך לעמוד בהם. אני מצפה שזה יתכוונן לשם כי יש זירה עתירת אנשים. אני די בכפייתיות האמת שעוקבת אחרי בלוגים בעולם. אני כל הזמן נכנסת לרשימות של בלוגים בארצות הברית. בהונגריה זה מאוד מתחיל להתפתח עכשיו. אבל בואו ניקח את ארצות הברית כאיזה דוגמה למשהו מערבי שזה מובהק. יש בלוגרים שהם מובילי דעת קהל בצורה מובהקת. הרבה מאוד קוראים. אנחנו מדברים על מאות מיליונים, אבל אנחנו מדברים גם על יכולת השפעה והנאה, ולפיכך אחריות מאוד גדולה.